אני רוצה להעביר את רשות הדיבור לדוקטור רות קלדרון. ערב טוב. ככל שהערב הזה ממשיך, אני יותר ויותר נרגשת. יש פה משהו הפוך מכל מה שאני רגילה. יאיר רק מעביר את השמות. אנחנו מדברות, הגברים מצלמים. יש כאן איזה היפוך תפקידים שהוא מאוד נעים, מאוד חדש. אני חושבת שיש כאן כבר פוליטיקה אחרת. אני באה מעולם בתי המדרש הישראלים. היה לי הזכות להיות ממקימות בית מדרש אלול, שהיה בית המדרש הראשון בישראל, שהיה פתוח לנשים וגברים, דתיים וחילונים ביחד. וממנו התפתחו היום 100 בתי מדרש שוויוניים, משותפים של נשים וגברים, דתיים וחילונים בכל הארץ. אני... תודה. אני לומדת תלמוד, לא... הדוקטורט שלי הוא בתלמוד, אבל התלמוד איננו בשבילי מושא אקדמי של מחקר, אלא קודם כל מקום של אהבה ותשוקה. ושנית מקום שבו כשאני נמצאת בצמתים של החיים, כשאני מתלבטת בדברים גדולים, אני הולכת להתייעץ. ועכשיו למשל אני נמצאת במין צומת כזאת ובהתלבטות או בהתרגשות גדולה. האם באמת אפשר ונכון לעזוב את בית המדרש, לעזוב את האוניברסיטאות, את מקומות העיון והלימוד השקטים, וכמו שיעל אמרה, המרופדים, שכבר מכירים אותנו בהם, ולצאת לזירה המפחידה הזאת של הפוליטיקה, שחוץ מהתשעה שיושבים כאן, יש שם גם אנשים פחות מנומסים. והאם באמת אפשר להשפיע? האם אנחנו, שאנחנו לא פוליטיקאים מקצועיים, אלא באים מיסודות העבודה, בתחומים השונים, האם נוכל לעשות שינוי? והאם אני אשאר אני? האם זה לא ישנה אותי באופן שאני לא הייתי רוצה שיקרה? אז כשאני לא יודעת, אני הולכת להתייעץ. ובתלמוד יש סיפור שאני מאוד ככה חושבת עליו כבר כמה ימים, על רבי שמעון בר יוחאי, זה מהמירון, שרדפו אותו הרומאים, והוא ברח מפה לשם, הביתה לבית המדרש, ובסוף, אתם זוכרים, הסתתר במערה. הסתתר במערה 12 שנים, לפי הירושלמי לבד, לפי התלמוד הבבלי עם הבן שלו. 12 שנים ישבו ולמדו תורה, שקועים עד צווארם בחול, רק הטוקינג הדס, רק הראשים מדברים, אוכלים בנס מהחרוב ושותים מהמעיין, ויש להם בעצם מלגה מלאה בשנת שבתון מתמשכת, בלי צרות, בלי מיסים, בלי עבודה, בלי פקקים, רק ללמוד תורה, שזו התשוקה הגדולה ביותר של כל אדם סביר. במשך 12 שנה, ואז פתאום הגיע אליהו הנביא ואומר, חבר'ה, הגיע הזמן לצאת. זה לא נעים לצאת ממערה, זה קשה. הם יוצאים ומסתכלים באנשים בחוץ, חורשים וזורעים, הם רואים את המציאות היומיומית והם כל כך נגעלים ממנה, מהבזבוז זמן הזה שאנשים מתעסקים בעבודה, שהם שורפים את כל מי שהם רואים, הבן והאבא, שורפים את הזורעים ואת החורשים, אלוהים אומר להם, עד כאן, לא התכוונתי לזה, תחזרו למערה, תחשבו יפה על המעשים שלכם. הם יושבים עוד שנה במערה ויוצאים שוב. ביציאה השנייה, הבן עדיין עצבני ושורף, ואז אומר לו אבא, שמעון בר יוחאי, אומר לבן שלו רבי אלעזר, די לו לעולם, אני ואתה. כאילו, מספיק שיש אותנו, לא צריך לשרוף, יש לאנשים תפקיד לעבוד, אנחנו נעשה את שלנו. הוא יוצא, ואחרי שהוא יוצא מהמערה ומהלך קצת, הוא נכנס לטבריה ושואל, מה אפשר לתקן? מה אפשר לעשות? שמעון בר יוחאי שנכנס למדן קיצוני ומתבודד, יצא מנהיג ציבורי שמוכן עכשיו לקחת את הכוח שלו, המסורת אומרת שהוא כתב את ספר הזוהר במערה, לקחת את כל הכוח הזה החוצה ולתקן את החברה. אני, כפי שאתם רואים, לא שמעון בר יוחאי, אבל אני לומדת, חושבת הרבה על תענוגות המערה, על הקושי ביציאה ממערה, ועל החובה של כל אדם שהיה לו הזכות להיות בפנים וללמוד, לנסות לצאת החוצה ולתקן. זה לא כל כך רגיל שנשים לומדות תלמוד, זה גם לא כל כך רגיל שנשים עושות פוליטיקה. אני מרגישה שבמקום הזה יש לי סיכוי להביא למרחב הציבורי את
את הבקשה, שמבחינתי היא בקשה פמיניסטית, למקום שווה בתרבות היהודית, למרחב ישראלי-יהודי שיש בו יהודיות שמתאימה לכל אדם, שכל אחד יוכל לקבל את צורכי התרבות שלו כפי שנכון לו וכפי שמתאים לו, בלי שיפוט, בלי להוציא נשים ממקומות תפילה או מליד הכותל. אבל לא רק בעיה של נשים, גם חילונים. אני נמצאת כחלק מרשת בתי מדרש חילונים שלא יכולים לקבל תקצוב ממשלתי כי הם לא דתיים והם לא רק לגברים. אני חולמת על מרחב ציבורי שבו התורה שייכת לכולנו, ואף אחד לא יכול לקחת אותה מאיתנו אם אנחנו לא נותנים. ושהתורה נותנת לנו השראה לבניית מרחב תרבותי וגם פוליטיקה שהיא פוליטיקה של תוכן, פוליטיקה של לימוד, פוליטיקה שזה לא כל כך חשוב מי, זה יותר חשוב מה. ובמובן הזה באמת אני חושבת שהעוצמה והעדינות של נשים יוצאת דופן ושיש פה סיכוי אמיתי, יש פה עתיד. תודה רבה.